גיא בוסי, אמרת שמני מזוז, היועץ המשפטי לממשלה לשעבר, המליץ על גלי מיארה, בין הממליצים על גלי מיארה. העלינו את זה, אפרופו העובדה שהיא מינתה אותו בתקופת בחירות אגב, להיות בראש ועדת המינויים. אז מתברר... לא, דעמה... עלתה טענה שמדובר בפייק ניוז, לא היה ולא נברא, ומעולם לא היה ממליץ שלה. זו הטענה שהועלתה מיד אחרי התוכנית, אולי נעמה תוכל להוסיף. אז הבאנו את המסמך. קודם כל, מי שפרסם את זה במקור היה אבישי גרינצייג. בואו נראה את המסמך. הבאנו את המסמך, תכף נראה אותו, שבו מופיע מני מזוז, היכרות מקצועית, למעלה מ-20 שנה, מופיע הטלפון הנייד שלו, כמובן שטשטשנו במסמך רשמי. אכן המליץ. עם עוד רשימה של שופטים. עם עוד רשימה של שופטים. אין מחלוקת שהוא היה אחד הממליצים. אין מחלוקת שהוא היה אחד הממליצים. שלא חס וחלילה. הוא הופיע במסמכים הרשמיים כהמלצה על גלי בהרב מיארה להיות היועצת המשפטית לממשלה. היא זו שאישרה עכשיו למנות אותו בתקופת בחירות. אגב, זה דבר מדהים. אין הרבה תפקידים במדינת ישראל שאתה מתמנה מנדטורית לשמונה שנים. רק זה, זה היחיד. שמונה שנים. הוא הולך לשבת בראשות הוועדה הזאת. רגע, וצריך להודות, לציין, מי שמילאה את התפסים זה הגברת מיארה, זה לא מישהו שמילא בשבילה.